עכשיו, יוסי פיין. אני רק... אוקיי. יוסי, ראית? ראיתי את זה בזמן אמת. היית? הייתי כשהייתי בתשע. בתשע באתי לרוק. הייתי בתחת בצעת. אז תודה. יוסי פיין, הוא באמת יצר עולם שלו. קודם כל, הוא מורה בכיר ברימון. לכל מי שרוצה, הוא מעביר פה קורסים מדהימים. במה? בבאס, שזה מתרכז על גוף. על, פה אני מעביר את ההיסטוריה של המוזיקה השחורה, שזה כאילו פחות או יותר 100 שנה של מוזיקה שחורה, עד שזה מגיע לעכשיו. כאילו... והוא מנהל את פסטיבל הג'אז, מנהל המונדי של פסטיבל הג'אז באילת כבר כמה שנים טובות, הוא שיה. וכן, הוא מפיק על... את כל האלבומים של הדג נחש, או חלק גדול מהאלבומים של דג נחש, הוא גם נתן פה כמה הרצאות על התהליך שהוא עשה את זה, והוא גם יודע לנגן בס וגיטרה. בבקשה. אהלן, אוקיי, אז קודם כל תודה לכם בכלל, תודה לרימון על כל היום הזה. אני במקור אני גיטריסט, התחלתי לנגן בגיל מאוד צעיר, בגיל 4, וככה ניגנתי גיטרה, רציתי להיות גיטריסט רוק כבד, והגעתי לגיל 15-16, הייתי בלהקה בתיכון, לא היה בסיס, יום לפני ההופעה הלוויתי בס והמשכתי עם הבס משם. אבל אני לא התרכזתי בבס המון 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 שנים וחזרתי לנגן בשנים האחרונות גיטרה. והיו שנים שניגנתי רק גיטרה ולא נגעתי בבס. עד הקורונה לא נגעתי בבס בדיוק 5 שנים. רציתי לאבד את הטאץ' של הבסיסט בשביל שיהיה לי בחזרה את הטאץ' של הגיטריסט, כי זה קצת שונה. אבל ההשפעה שלי על הבס לגמרי לגמרי הגיעה מגיטריסטים וגם מקלידנים, לא כל כך מבסיסטים הרבה פעמים. ואני אדגים לכם עכשיו, אני פשוט אסביר לכם לפחות את הפתיחה של זה, שאני לפני המון המון שנים ניגנתי עם לו ריד ופתחנו את הטור ל-U2. והדהים אותי The Edge היה אז גיטריסט, אני מדבר על שנת 87, היה לו את הכי הרבה אפקטים והכי הרבה פדלים של הגיטריסט היה שאני יודע. זה היה אני הייתי נמצא על הבמה, אני ראיתי כמה, והיה לו חדר, סוכה שלמה שהכל היה רק אפקטים, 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 אפקטים שהוא היה מפעיל מהבמה, אז זה היה לו המון. והדהים אותי לראות את הגישה שלו, בסוף ההופעה הוא היה מתחלף עם הבסיסט והוא ניגן על הבס כמו שהוא ניגן על הגיטרה, וזה פתח לי את הראש המון, כי אמרתי וואלה, כאילו איזה קטע שאף בסיס לא מנגן ככה, ודי אג' כמו שהוא מנגן על הגיטרה הוא מנגן על הבס. אז התחלתי קצת לחפור ואמרתי וואלה, זה אחלה כיוון להתחיל לאיזשהו מקום, ומשם כמובן זה התפתח למלא מלא מקומות אחרים וזה עדיין ממשיך להתפתח. אז אני אתן לכם, רק רציתי שתדעו מאיפה זה התחיל. Thank you.
אוקיי, מעבר להיותי בסיסט, גיטריסט, הייתי גם די-ג'יי לאיזושהי תקופה, עזר לי מאוד מאוד להבין את כל העניין הזה של מה הקהל מגיב. שימו לב. We'll be right back.
ואז עברתי לגיטרה בחזרה. אז ככה, כל הזמן, לא כל הזמן, בכלל לא כל הזמן, אבל הייתי המון בחול, חייתי המון שנים בארצות הברית, ותמיד שאלו אותי כאילו, אוקיי, אז אתה מהמזרח התיכון, נכון? Play some of your shit, some of the Middle Eastern shit, ואני כאילו, מה זה Middle Eastern shit? כאילו, מה זה המוזיקה הישראלית? מה מייצג אותה, אם אני מנגן בס או גיטרה? מה זה? כאילו, אני אלוף הייתי בלנגן אמריקאית, אבל לנגן משהו שמייצג את ישראל, לא הבנתי בדיוק מה אני אמור לעשות, מה אני אולי אני אצטט איזה כמה דברים של יהודה קיסר, אולי אריסן, ושעשיתי את זה אפילו על הבאס, כאילו הייתי מקבל תגובות של יאה כאלה וזה. אוקיי, עברו השנים, המון המון שנים, הייתי גם באפריקה, הפקתי גיטריסט שנקרא ויו פארקה טורה, וזה החזיר אותי בחזרה קצת למקור של מה זה גיטרה יכול היה להיות, או לפחות גיטרה מקומית. והחלטתי לבנות לעצמי גיטרה כזאת, אז הגיטרה הזאת הגיטרה הזאת היא גם בא, היא 7 מטרים, אוקיי? אז קודם כל... אני יכול להיות גם בסיסט על הגיטרה הזאת, ואני מאוד אוהב לעשות את זה. ויריבי טונים. אוקיי? האלילים שלי בשביל לתפוס את זה הם בכלל לא גיטריסטים, כי אין גיטריסטים שאני מוצא בינתיים שמנגנים את הסטייל הזה שאני מחפש, אז אני בכלל מקשיב למוזיקת חתונות ערבית ומשם אני לוקח את ההשראות, אוקיי? אז אנחנו נעשה אחד כזה. ועד שימו לב, כל פעם
פעם שאני אכניס בחזרה את הגרוב ואתם תרצו, ויכול להיות שאני מכניס לעשות את זה, אתם תקומו לרקוד עם המחיאות כפיים. אדיר.